תחנה מספר 9 לקולילי. Station number 9 to קולילי. תחנה מספר 10 לירושלים. אני אומר אני בלי רגליים על הכיסאות, אני מבקשת. בלי רגליים. יואו כלב, ראית את זה? אין לו כלב. יואו פאול, ראית את זה? יואו, אני בשם. אשכרה מעגל תנועה, אימא'לה. הוא אמינה את זה. הוא גם מחזבל. פאפי גנתי, מה? יואו אחי, אפשר חתימה בבקשה, אימא'לה. אפשר חתימה מכאן, לא. גם אומר לך שלא כזה מצליח כמו שאומרים. תודה, איזה גבר אתה, תודה. את יכולה להוריד את הרגליים שלך מהכיסא? זה חום, אמא. ידעתם שאינכם יכולים להמהם תוך כדי החזקת האף? לא אפשרי. ידעתם שמגדל אייפל היה אמור להיבנות בכלל בספרד? שתבינו, לא אתם באים עכשיו לצרפת, מסתכלים, שקיעה, וואו איזה מגדל יפה. לובסטרים תואמים אוכל עם הרגליים שלהם. אין. לאקונומיקה יש פג תוקף, שתבינו, אקונומיקה, פג תוקף. דברים. לפני שהמציאו את הנייר טואלט, כן, זה שכולנו משתמשים בו עכשיו, הלבן הזה שמנגבים איתו את אז אמריקאים היו משתמשים בתירס במקומו, כאילו תחשבו, תירס לנגב. איך אבל? ידעתם שהלשון של הלוויתן הכחול הענק כבדה יותר ממשקלו של פיל? מלפפוני ים נלחמים עם המעיים של עצמם. למה נפלתי על זה? אני מזוהה כמושמעתי, חקיקת כופר, אני יכול להפריע, תביא לי את המאוזניים, לא, תעשה פני, איך נוציאו את המאוזניים, לא מעניין אותי, אתה לא מבין. אטמי אוזניים שעשויים מספוג הם בדרך כלל למניעת רעש, בעוד אטמי אוזניים המיוצרים באמצעות סיליקון הם במניעת מים בכלל. היי, אפשר לשבת כאן? אין עוד מקום? לא, זה היחידי שנשאר, כן. מה זה שם? שם שמים את התיקים. יופי, בעיה נפתרה.
אבא שלי זה דני קושמרו. ועכשיו הגיע הזמן לפספוסים. לוי, אתה לא מרים יד, די. רגע. Hi, how are you? אתם ידעתם שאינכם יכולים להמהר... למה אתה חייב לעשות רעש? מלפפוני ים נלחמים? רגע, שנייה. זה היה בפספוסים. זה לא אפשרי. רגע. שנייה. עוד משהו בפספוסים. שנייה. די, רגע. די, נו, הנה, עכשיו תציג, זהו. די! יש שם משמעות, זה... די! רגע, עכשיו אני... לא, רגע. מה אני עושה? רגע. אוי, רגע, לא. איזה שבועים. תורך אבל. זה קשה.